שלום, בשיעור הזה רציתי לעבור על מה שנקרא New Built-in Methods, או מתודות בנויות חדשות. בואו נתחיל ב-Array Element Finding. יש פה פונקציה נחמדה, לוקחת מערך שמכיל 1, 3, 4, 2, ונקודה find, כלומר לחפש בתוך המערך, ואז מעבירה arrow function שמחזירה x גדול מ-3, כלומר כל x נבדק, ואם הוא גדול מ-3 אז הערך תהיה true, והוא יצורף ל-find, ואם הוא קטן מ-3 אז הוא לא יצורף. אז בואו נראה מה, למעשה פה התוצאה צריכה להיות 4. כי אם אנחנו מסתכלים על הטבלה, הערך היחיד שהוא גדול מ-3 הוא 4. אז בדוגמה הזאת יהיה 4. עכשיו עוד פונקציה שיש פה ב-built-in methods, ב-ES6, זה string repeating. כלומר, אני לוקח פה string, נעשה לו נקודה repeat, 3, והוא אמור לחזור, אם אני עושה בבאבל, נגיד שאני אעשה לו console log, ונגיד שנקרא לו st, ונעשה לו console log, אז נעשה את זה 5, נעשה אפילו נגיד 8, ניתן לראות פה למטה שזה מכיל 8 פעמים foo. כלומר, הוא פשוט שכפל את עצמו 8 פעמים. טוב, בואו נעבור לקוד. אז אמרנו, הראשון זה מערך שיש בו find, הוא יחזיר רק 4. הדבר השני שעשינו זה foo.repeat, שהוא למעשה פה 5 פואים. וזה אמור, בואו נראה שזה עובד, ונמשיך הלאה. זה באינדקס, F12. אז רואים, יש לנו פה 4, ויש לנו פו 5 פעמים. אוקיי. בואו נמשיך לפונקציות נוספות שיש לנו ב-ES6, כל מיני דברים נחמדים. String searching, אז יש לנו start with, end with ו-includes. זה ממש טריוויאלי, אבל מי שלא מכיר, אז start with פשוט בודק אם המחרוזת מתחילה במחרוזת מסוימת, end with בודק אם המחרוזת מסתיימת במחרוזת מסוימת, ו-includes בודק אם מחרוזת כלולה במחרוזת שאנחנו מגדירים עליה. אז עשינו פה var f3 שווה low world. ואז בדקנו האם f3 מתחיל ב-hello, התשובה צריכה להיות true. hello world מתחיל ב-hello. האם היא מסתיימת ב-world, התשובה צריכה להיות true. האם היא כוללת בתוכה את המילה yellow, אז yellow זה לא כלול. כלול hello, אבל לא yellow. והאם היא כוללת את המילה hello בלי ה-h, אז כמובן יש לנו hello, שזה כולל בתוכו את ה... אז בואו נעבור על התוצאות. אז hello world start with hello, התוצאה היא true. נכון. hello world end with word, התוצאה היא true. hello world includes yellow, התשובה היא false, זה לא כולל את yellow. ו-hello world includes hello, התשובה היא כן, כי אם אנחנו משמיטים את ה-x, את ה-h, אז ניתן גם להוסיף מספר ל-start with. לדוגמה, אם אני עושה פה 1 ועושה hello, התשובה צריכה להיות עדיין true. אופס. ככה נעשה את הסגור סוגריים הנכונות. לפי דעתי זה צריך להיות true, כן. מה עשינו פה? בדקנו האם היא מתחילה, אבל את ההתחלה בדקנו באיבר 1. כלומר, בדקנו אם hello world מתחיל ב-hello. עכשיו, אם היינו עושים את זה נגיד ב-2, אז התשובה הייתה כבר false, לפי דעתי. כי LLO לא מתחיל ב-ELLO. אז זה אפשרות, אפשר גם ב-handwidth להוסיף מספר ולראות בכל זאת אם היא מסיימת באינדקס מסוים, וזה כל מיני דברים נחמדים שאפשר לעשות ב-ES6. אז זו הדוגמה שלנו של הסטרינגים. אז יש לנו פה find, יש לנו פה repeat פשוט מחזיר מספר פעמים את המחרוזת, ויש לנו start with, end with, include ו-includes.
זה לגבי ה-string searching וה-string repeating. number type, אז יש לו כל מיני תכונות חדשות שיכולות לעבור על מספרים. הפונקציה הראשונה היא is NaN. האם מה שאנחנו מקבלים זה not a number? כלומר, אם אנחנו הולכים 42, תוצאה שיהיה false, כי 42 הוא כאן מספר. אם אנחנו הולכים על NaN, אז התשובה תהיה true, כי NaN הוא באמת is NaN. בנוסף, יש לנו פה משהו שבודק האם is finite, האם מה שאנחנו מקבלים זה סופי או לא סופי. אז אם מקבלים פה אינסוף, מי שלא יודע, אינפיניטי זה מדובר באינסוף, אז אינפיניטי הוא לא סופי, אז התשובה היא false. האם מינוס אינפיניטי הוא סופי? התשובה היא false. האם NaN הוא סופי? התשובה היא false. והאם 123 הוא סופי? פה התשובה תהיה true. כי 123 הוא כן סופי. זה כל מיני פונקציות נחמדות שיכולות לעזור לנו בהמשך. is safe integer בודק האם מה שאנחנו מקבלים זה אינטג'ר חוקי, כלומר מספר חוקי. אז 42 הוא בעיקרון חוקי. לגבי המספר הזה הוא קצת גדול מהטווח, אז הוא לא יהיה חוקי, כי זה 9 טריליון אני חושב, זה לא יהיה כך מגיע לטווח של אינטג'ר. ובואו נעבור פה יש פה כמה פונקציות מתמטיות. טראנק מחזיר לנו למעשה את המספר ללא החלק העשרוני, אז 42 יחזיר לנו 42, 0.1 יחזיר לנו 0, מינוס 0.1 גם יחזיר לנו 0 או מינוס 0. וסיין מחזיר, מספר חיובי מחזיר 1, מספר שלילי מחזיר מינוס 1, ו-0 או מינוס 0 הוא מחזיר 0 או מינוס 0, ו-NaN הוא מחזיר NaN. זה כל מיני פונקציות נחמדות שעוזרות לעבוד עם קצת אינטג'ר, אז זה עברנו כבר. safety chaining עברנו. comparison זה לא נרחיב בנושא הפעם. טראנק עברנו, זה מכיל את החלק הלא עשרוני, כלומר הנקודה העשרונית מושמטת פה. ונאמבר סיין הוא NaN. בואו נראה איך באבל מתרגם לנו פה דברים כאלה. בצורך העניין, נגדיל פה תחתיו, ובואו נעתיק פה את הדוגמה שנתנו קודם, של ה-find ושל ה-repeat. אז ה-repeat אני רואה שזה קיים כבר ב-S6, S5 כנראה, ולגבי ה-F הוא עושה את אותו דבר, אבל במקום ה-arrow function הוא מתרגם את זה ל-function. ה-function מחזיר האם x גדול מ-3, ולכן הוא מחזיר את 4. אז ניתן לראות פה למטה, שהתוצאה הראשונה היא 4, התוצאה השנייה היא foo. זהו לגבי באבל. אז למדנו פה כל מיני פונקציות מתודות חדשות, new built-in methods. יש פה עוד איזה משהו שנקרא Object Property Assignment, שזה אני משאיר לכם כתרגיל לעבור על הנושא הזה. גם לא משהו מסובך, אבל כרגע אין לנו זמן לשיעור הנוכחי. אז עברנו פה על כמה new built-in methods, על find, על repeat, על פונקציות של search, start with, end with, includes, על type checking, האם זה NaN, האם זה finite, safety checking, האם זה integer שהוא valid או שהוא לא valid integer, truncation עברנו קצת, משמיט את החלק העשרוני, ובדיקת סימן, שזה מחזיר את הסימן. אם זה חיובי, אז מחזיר 1, אם זה שלילי, מינוס 1, ואם זה 0, הוא מחזיר 0. אז זהו לשיעור הזה, ונתראה גם בשיעור הבא, נעשה עוד דברים נחמדים, נעבור קצת על Premises אולי ועל Generators בשיעור הבא. תודה רבה ולהתראות.